לתפוס אותה. מה, באמת? אותה, לא יודע מה זה. אותה? מאיפה הבאת את זה? הנה מצאתי. מצאתי. בואי. לירן! נראה לי שמצאתי. בואי תעלי איתי לגג. כן, הנה מצאתי. פעם ראשונה אני חושב בחיים שלה שהיא בחוץ. כן. ראיתי את זה שזה היה ככה כזה, ראיתי מה. אבל הגדלת את זה. פעם ראשונה בחיים שלה ואז שהיא הגדלתי בחוץ. לראות אם זה... כאילו על הדשא ככה. תראי, שפנתי. לא רואים את זה ככה. אז בואי, מקרבים. צלמי שאני מרים אותה. איפה זה היה? בואי, לירן, נו. רגע, אני שמה את זה. בואי נשתלם על הגג. את לא תצלמי אותי, מה שעברי. נו, מישהו יכול לעלות. אני מפחד. תראה מה נחש. שמתי את הטלפון, לא התחלנו. לא, לא אחת. אוקיי. יואי, היא מפחדת. לקסי, בואי. אל תדאגי, הוא לא יאכל. הנה, אני שומעת עליי. כן, את שומעת עליי. לא, אבא, תיקח אותו. בוא. תיקח אותו. אבא, תיקח אותו. שנייה. זה ממש מורחת. היה רשום עליו A. אז למה? טוב, נראה את המעצבן הזה. בואי לגג. די! נו! הנה, יש לו. רגע, שיעלה על ה... לא, חגרי. תשימו אותו פה, על העמוד. תברח לגג. לירז, בואי לגג. הוא יתפס עליו ככה, תעשה לו מסביב. תעשה לו ככה. היא תעשה לבד. אבל תעשה, היא בת או בן? אני לא יודע אם זה בן או בת. איך השירים שלה זזים פה. אם זה בת, אז זה פליסקינה. פליסקה. פליסקינה. עכשיו יהיה קשה להוציא אותה מזה. לא, למה העיניים שלה כחולות? בגלל שהיא משילה את האור. אמרתי לי כאן אחד. וואי! בבי חמודי, בואי איתי לגג. היא לא תבוא אליי. בואי, לירה, אז הילה, תעזבי לי את היד בבקשה. תבואי